רמאללה, אלבירה, 2006. אירוע שאני זוכר מהמילואים זה כניסה לבית. הייתה שם משפחה, ראש המשפחה היה רופא, בן אדם עם עברית רעותה, עבד בבתי חולים ישראלים, אדם מכובד. מאירים את כל המשפחה, סבתא צורחת, האמא בוכה, מכניסים את כולם לחדר, מבלים שם שעתיים שלוש ויוצאים. אני חושב שנכנסו לבית כי היו כמה אירועים של זריקת אבנים על הכביש, והבית היה מאוד סמוך לכביש. הרציונל היה שהבן אדם שגר בבית הזה ידע שאם יזרקו אבנים מהאזור, אז הוא ישלם על זה. שהוא ידאג לזה שזה לא יקרה, ואם זה יקרה, אז אנחנו נבוא אליך עוד פעם באמצע הלילה ונעשה לך בלגן. היינו שם שעתיים, שלוש, לא משהו באמת תכליתי. יושבים, מתצפתים קצת על הכביש, על פעתי הכפר, מחפשים לראות משהו, קצת מתחקרים את הבן אדם. אומרים לו, זורקים פה אבנים על הכביש, אתה יודע מי זה? תגיד לנו מי זה. מנסים להוציא ממנו אם הוא קשור לזה באיזושהי צורה. אתה נכנס לבן אדם באמצע הלילה לבית, אנשים ישנים, אתה מוציא אותם מהמיטות, מכניס את כולם לאותו חדר, סוגר אותם בחדר לחמש שעות, משתלטים על הבית, מסיימים והולכים. בן 15 בבילעין. זה היה בחודש צום הרמדאן. הלכתי לחנות קרובה לקנות אוכל בסביבות 2:30 בבוקר. זמן קצר אחר כך, ג'יפ צבאי התקרב אליי. אבא שלי יצא מהג'יפ ואמר לי שחיילים באו לבית שלנו לחפש אותי. החיילים לקחו אותי ואת אבא שלי לג'יפ והכריחו אותי לשבת על רצפת הברזל. נסענו מרחק קצר לבסיס הצבאי, קרוב שם, הורידו את אבא שלי ואמרו לו ללכת הביתה. הם נתנו לו מסמך בעברית שהוא לא הבין. המשכנו לתחנת משטרת בנימין. בדרך חייל כיסה את עיניי וקשה את ידיי מלפנים באזיקים ממתכת. גם את רגליי הוא קשר באזיקים. אחרי זה החיילים יקרו אותי בגב עם הרובים שלהם וקיללו אותי. הם קיללו את אלוהים וקראו לי בן זונה ואח של זונה. אני מוכרחה במאמר מוסגר להתפרץ. מספר הפעמים שאני שומעת את הבן זונה היום, אני חושבת שבכל השנה האחרונה לא שמעתי פעם אחת את הקללה הזאת. החוקר הסיר את כיסוי העיניים ואת האזיקים, אבל השאיר את אזיקי הרגליים. הוא הראה לי תמונות מהפגנה בכפר והאשים אותי שזרקתי אבנים. כשהכחשתי שהייתי בהפגנה, הוא היכה בשולחן וניפץ שתי כוסות זכוכית על הרצפה. הוא אמר לי שהתמונות יפלילו אותי בבית המשפט ושאני אהיה בבית סוהר הרבה זמן. אבל אם אני יודע, בית המשפט עשוי להחליט לשחרר אותי. האמנתי לו והודיתי. אחר כך החוקר הראה לי מסמכים בעברית וביקש ממני לחתום עליהם. כשביקשתי ממנו להגיד לי מה כתוב בהם, הוא סרב ואמר שאני חייב לחתום. אז חתמתי. ההורים שלי חויבו לשלם 5,000 שקל בערבות ושחררו אותי אחרי 3 שבועות.